חלק ב' חברים, סרטונים בלי הפסקה, תהנו. אם אתם לא נהנים אז... חבר'ה, אני לא כמו ליוטיוברים אומר לכם. תעשו לייק, סאב. אם אתם נהנים, תנו לייק. אם אתם נהנים מאוד, לייק וסאב. אם אתם נהנים מאוד, אז לייק, סאב ופעמון. אם אתם לא נהנים, אז אל תעשו כלום. אם אתם לא נהנים מאוד, תעשו דיסלייק. טוב, בואו נבחר נשק. בואו נבחר לו את הדבר הזה, אני יודע מה הוא עושה, אבל שכחתי... אני לא יודע איך להסביר לכם את זה פשוט. ואני לא יודע מה לבחור פשוט. בואו פשוט נביא, אולי יש משהו מצוחן בעיניי. יפי, נתתי משהו מצוחן בעיניי. העולם עם הפצצה יפי. בואו אני אסביר לכם על למה זה. אם תוך 20 שניות, מי שהכי קרוב על הפצצה מתפוצצת, על מי שמתפוצצת השני ניצח. אני עושה עד 10, זה יכול להיות עד אין סופי. ועוד משהו אני יכול להסביר לכם. תראו מה כל נשק עושה. הפצצות פשוט פצצות. הנשק של הרע עושה 2 עיגולים. ואז תראו אם אני נכנס לאחד העיגולים, אני משתגר לעיגול הראשון. ופצצה. יואו. לא אל תקרבי אליי, פצצה מסריחה. מתקרבת אליי. חבר'ה, מתקרבת אליי. ביי. יש. אולי אני אנצח? יש! אני נצחתי, אתם רואים שהרגל שלו בפנים שלי, לא. אני האיש עם הפצצה ואיש עם היד הזאת. ביי, מסריחו לי. לך. עכשיו אני צריך לשים איתה. אתה במיינקראפט? כן. אני הורדתי לו את זה, חבר'ה. הוא גם נו במיינקראפט, זה כן. אני הכנתי לו הכל, חבר'ה, קודם כל. הוא בחיים שלו לא הכין מאיתה. במיינקראפט, באמת לא הכנת מאיתה. מי הכין לך את 2 מאיתות? וואי, זה עץ. אני רוטף אותה. גבוה. המון גס, מי הרוצח, המון גס. אני אל פרימו. זה כיף. תצא מזה. עוד פעם, ניצחתי. פרסומת. מי אתה אל פרימו הדפוק הזה? שונא אותו. אולסטארס. יש! פעם! נהיו. כל המשחק. דפוק. בפרסומות זה הכי קל. זה עץ גבוה? זה. הכנתי לו אפילו חרב מאיירון, הוא לא יודע להכין. נו! הוא לא יודע להכין חרב, חבר'ה. בלי קשר למצוא את האיירון, הוא לא יודע להכין. מה? המשחק החדש. יאללה. יאללה, מסיבה, המון גס. בואו נעשה חבר'ה אתגר. זה מצחיק. יש מישהו שאנחנו צריכים להגן עליו מכל הזומבים. אם הוא מת, אנחנו נפסלים. אני אוריד את המוד הזה. יש לי 6,000 שנה להוריד את המוד הזה. בחרתי לשתינו נשקים. לי זה רומח, לא זה גרזן. נחזור לכם, כן, זה מיינקראפט מודים. לא, אין מודים, אני מכיר את זה. זה בחינם וזה פרסומת שקרית. רגע, מי יהיה לי? אני אבחר אותו. עליו אנחנו צריכים להגן, הוא לא זז מהזומבים. עוד מעט יבואו זומבים. כמו שאתם כתוב מעליי 0, מי שזז זה אני. כי לא רק יש זומבי אחד. אל תיגעו בו. שלא תעזו. בוא הנה, מטומטם, בוא. מה אתה נוגע בו? אני צריך לדחוף אותו לפינה. לך לפינה. כן, נשאר שם. לא, תגיד אם אתה הרגת אותי. ניצחתי. נק. לא, הוא ניצח אותי. אמרתי לכם, הוא נוב גם במשחק, עכשיו הוריד את המשחק שאני משחק בו עכשיו, הוא נוב. הוא נפסל. נוב הרג אותו. עכשיו אני אנצח אותו, אין מצב שלו. וואו. לא לגעת בחבר שלי, זה קל לשמור עליו, זה לא קל להילחם. פגעתי לו בול בראש. בול? הוא בחר את בול בברול סטארס. לא, יעבור על כזה. אל תיגע בו, לא, מה אתה עושים? חבר, תעשה את המכה שלך. עכשיו אני מחליף איש. עכשיו אני רואים גרזן. בוא. עכשיו אני צריך לשמור על עצמי. בוא. אל תיגעו בו. עוד פעם ניצח אותי 3-0. במשך
5 דקות. וואפום. לא עזר. 5 דקות ו8 שניות. אל תיגעו בו! תנו לי לנצח כבר! תנו לי לנצח! ידעתי שכבחר אותו? לא! אתה לא יודע להשתמש בו, מצחיק. נצח אותי 4. 4-0 להם. חבר'ה, הוא נוב רצח. הוא משחק נגד נובי, והנובי ביצחו אותו 4 פעמים, נשבע לכם. דפוק? לא מאמין. סליחה, אבל... איך? עוד פעם הוא ניצח אותך? 5-0 נובי מנצחים, אני לא ידעתי את זה. 1-0-2-0. מה אתה זד? מה אתה זד? לא! יופי. רוצה לשבור את השיא. יש לי רעיון, חבר'ה! נגמר הסרטון במשך 6 דקות ו13. לא, לא ב-13.